הלוואי שהייתי אופטימי בחיים שלי כמו שהמנחים של הכוכב הבא אופטימיים לגבי מציאת מתבודד לאירוויזיון הבא, נשבע לכם. כי בקצב שאירופה מתקדמת לאירוויזיון הבא יקראו לו איסלאמיזיון. אבל אין מה להתבאס חברים, לא הרבה ישתנה, עדיין יהיו שם גברים עם זקן לבושים בסמלות, רק בסמלות שונות. כנראה בגלל זה קרן פלס אמרה שלתחרות הזמר הבאה צריך לשלוח מתמודד דובר ערבית. אנחנו לא רק צריכים אחד שדובר ערבית קרן, אנחנו צריכים לקנות אחד אסלי שנולד וגדל באלג'יר, כמו שהסעודים קנו את רונלדו לקבוצת אל נאצר. כי אם לא נביא ערבי אורגינל לא יהיה לו סיכוי לצאת ולהיכנס עד אז לאירופה. או שנשלח את יוסף חדד, הוא ישמח לשיר שם את התקווה כפרה עליו. או שנשלח את הזמר המסתערב להתמודד שם, כי הנציג שלנו לתחרות הבאה לא צריך רק לדעת לשיר יפה, הוא גם צריך לדעת לחתור למגע ולטפל מעצור בגלוק 19. ואל תגידו לי שאני מגזים, לא ראיתם מה קרה בפעם האחרונה? עדן גולן הייתה צריכה להתחפש כדי שלא יזהו אותה בשוודיה, היא הסתובבה שם כמו אנה מונטנה, רק שמיילי סטיוארט התחפשה כדי לשמור על החיים הפרטיים שלה ממעריצים, ועדן גולן התחפשה כדי לשמור על החיים שלה ממחבלים. ככה ChatGPT סיפר לי על הסדרה, לא ראיתי את אנה מונטנה. הפעם הראשונה ששמעתי על מיילי סיירוס זה שהיא ליקקה פטיש, אבל הרבה יגידו שזה שווה את זה. אסור לא להשתתף בתחרות הזאת כי זה ייראה שהטרור מנצח. תראו, אני אישית חושב שנשק חם יגרום לטרור להפסיד, לא מנצחים טרור עם שירי פופ. אני חושב שאנחנו לא מבינים כמה המצב בעייתי ומסוכן, אנחנו אפילו קצת מעופפים בכל מה שקשור לנושא. מי אמר שחייבים להשתתף באירוויזיון כי אסור לתת לחושך לנצח? אני לא חושב שב-1940 אחד היתומים של יאנוש קורצ'אק שם כובע גרב על הראש, בא לצאת לכפור ואמר, יאנוש, אני הולך אל בית הספר היום, יש תחרותיות. ויאנוש אמר לו, יאציק, לא, זה מסוכן, יש גדודי אס-אס וגסטאפו בחוץ. ויאציק אמר לו, אסור לתת לחושך לנצח, יאנוש, שב פה יאציק, אתה לא הולך לשום מקום. אני אומר, בואו ניתן לחושך לנצח, פאק איט. בואו לא נשתתף כמחאה, בואו נראה לאירופאים שגם אם ישראל לא תשתתף בתחרות, המחבלים ימצאו סיבה אחרת לפוצץ ולשרוף דברים, כי זה מה שהם עושים. לא חסר להם על מה להתעצבן. שאירופה תאכל את הבקלאווה שהיא בישלה וממשיכה לבשל. גם אחרי מה שקרה עם אוהדי מכבי באמסטרדם, עיריית אמסטרדם הודיעה שגם אוהדי מכבי אשמים בזה שהרביצו להם, כי האוהדים עשו פרובוקציות. פרובוקציות מצדיקות לינץ', הבנתי. תכף עיריית אמסטרדם תגיד שבחורה שהולכת עם חצאית מיני מזמינה לאונס. הם חשבו שם בהולנד שאחרי שהם יטטו את זה מתחת לשטיח הכל יירגע, אבל אחרי כמה ימים המחבלים פיצצו שם קרון רכבת וצעקו שהיהודים הם סרטן. במזל גדול בפיצוץ הקרון הזה יש רק נרצחת אחת. האירוניה מתה. אבל אותי מעניין למה דווקא לפוצץ רכבת? מה, הם ירדו מהפסים? כנראה שהטרנד חזר לאירופה, כי באותו הזמן בבלגיה המחבלים הרביצו לבחור יהודי. סתם ככה, רק כי הוא יהודי. והאמת שכבר די קשה לראות את זה. זה כל כך מעצבן שכבר יש בחורים טובים בתגובות שרוצים להתארגן בקבוצות ולטוס לעשות שם סדר. אבל למרות הכוונה הטובה, חזי, כפרה עליך, אתה לא יכול לטוס ולעצר בבלגיה על תקיפת פליט. יש לך צו איסור יציאה מהארץ עד שתסיים מעצר בית על התקיפה בחולון. נשמה טובה אתה, הכוונה טובה, אני יודע. אני רק אומר, אל דאגה. אלוהים, הקוסמוס, הקרמה, איך שאתם מעדיפים, כבר דואגים למשלחת חיסול בהולנד, כמו שדאגו שספרד תקבל הצפות עם קרוב ל-200 הרוגים, אחרי שהם החליטו לתת לטרור מתנה ולהכיר במדינה פלסטינית. ואז בנוסף, לאפשר לנשמות הטובות שם לחגוג את הטבח שהיה בשביעי לעשירי. בגלל האנטישמיות שעולה בעולם, אפילו זבולון, היהודי האחרון באפגניסטן, עלה לארץ. באופן כללי, יש הרבה יהודים שעולים לישראל כרגע, מה שיגרום כנראה לביקוש גדול ומצוקת דיור גדולה יותר במרכז. אני רק רוצה להזהיר את מי שעולה לארץ שיזהר וישים לב שהוא קונה דירה בישראל ולא דירה מישראל. הזאת. השם שלי זה ישראל, זה ישר. ישראל, אני ישראל האמיתית, ישראל אור טהורי. ענבל מותק, אם את לא מרגישה טוב אני מאחל לך רק בריאות, אבל אם את משחקת אותה פלופה עכשיו, זה מה זה לא הזמן? יש לנו מספיק על הראש כרגע. יש מספיק פלופים שיצאו מאחורים שלהם גם פה וגם בארצות הברית בגלל שטראמפ זכה בנשיאות, בגלל שביונסה, טיילור סוויפט וקרדי בי אמרו להם שטראמפ הוא בד וקמלה זה גוד. ראיתי את הנאום של קרדי בי
ליבי וחשבתי לעצמי, וואו, איך יפה לה להתלבש צנוע ולדבר בצורה מכובדת. פשוט בכל זמן אחר היא שרה על הזיגזג שלה ומתלבשת כמו חשפנית מהגוגו גרלס באלנבי 35 תל אביב. אומרים שביונסה קיבלה על נאום ההמלצה שלה של כמה דקות לקמלה האריס 10 מיליון דולר. אני לא מבין מי האנשים שמקשיבים לביונסה לגבי למי כדאי להצביע בבחירות. האישה שווה 800 מיליון דולר. נשבע לכם, אם היה לי 2 מיליון דולר הייתי קונה 2 דירות בקריית אונו הישנה, חי מהכסף של השכירות, עובר לתאילנד ולא עובד יותר יום אחד בחיים. זאת מרוויחה לי 800 מיליון והיא עוד ממשיכה לדפוק הופעות. למה את חוסכת יא בת לחללית? בגלל זה לא אכפת לה מה קורה עם פשוטי העם. ביום שתהיה פה מלחמה היא תעלה ביחד עם בעלה ג'ייזי והזמר סוף שבוע, והם יסתכלו על הפטריות שיוצאות מהפצצות אטום שעפות פה בזמן שהם אוכלים אדממה ומשה בטבע. היא עשירה מדי כדי להבין את הקושי שלהם, אז הם עוד יקשיבו לה לגבי למי כדאי להצביע, אתם מבינים? וזה בדיוק למה פוליטיקאים תמיד יישארו מנותקים ולא יהיו באמת לטובת הציבור. הם עושים 50,000 שקל בחודש בלחרבן עלינו, אז למה שהם לא יהיו מנותקים מרצון העם? אנחנו רבים אחד עם השני והם נהנים מזה, ואם יוצא שיש תקופה שאנחנו מסכימים על משהו כציבור ומתלכדים, אז הם מרדימים אותנו עם הצגות וקרבות גלדיאטורים. לפחות פעם היו קרבות גלדיאטורים, אבל היום כדי להסיח את דעת הציבור מכניסים אנשים לבית מרושת מצלמות 24/7 והם נלחמים על טבק וקרעיים מרמי לוי. אני בעד לחזור לתקופות היפות ולהכניס פלטי ריאליטי אל הקוליסאום פעם בכמה זמן כדי לרענן שורות. אם אתם לא מבינים על מה אני מדבר, אני ממליץ לכם ללכת לצפות בסרט האגדי גלדיאטור. הסרט מספר על מקסימוס דסימוס מירידיוס סרנגוס ואורן חנוס, גנרל רומאי נאמן שנבגד על ידי הקיסר החדש, שהוא לא אחר מאשר חואקין פיניקס, הג'וקר. אבל אל דאגה, הפעם הוא לא רוקד כי מת אבא שלו, יותר נכון הוא רצח אותו, כי הוא רצה להפוך את הגנרל שלו לקיסר אחרי שהוא ימות במקום את הבן שלו. אחרי שהקיסר החדש והסופר אנטישמי גמר על אבא שלו, הוא הולך לבית של מקסימוס, רוצח לו את המשפחה ושורף לו את הבית, אבל הוא ניצל, ומשם מתחיל הסרט בעצם. ואם תראו אותו אתם גם תהנו וגם תחסכו לעצמכם ללכת לראות את הסרט החדש, כי הם די אותו דבר, אבל החדש גם קצת פחות טוב לדעתי, למרות שאפשר ללכת בכל זאת ולפרגן לליאור רז. לא רוצים לפרגן לליאור רז? גם זה בסדר. בכל מקרה, את גלדיאטור אפשר לראות בנטפליקס. לא! הוא לא זמין בנטפליקס ישראל. עכשיו אתם בטח אומרים, לא זמין בישראל? לא נורא, ג'וני, יש לנו את ה-VPN של סייבר גוסט, אז אנחנו יכולים לראות את כל התוכן שיש בנטפליקס בכל מקום בעולם. יא רבק, איזה מקומבנים אתם אחוש... אבל יש פה מלא צופים חדשים שחלק מהם אחלה ונרשמו לערוץ וחלק סתם מציצים, כאילו ללחוץ על הסאב עולה להם כסף, אבל אני עדיין אוהב אותם ורוצה שהם ידעו מה שאתם יודעים, שגם להם יהיו את הכלים לסבן את העולם. הפרק היום בחסות של ה-VPN של סייבר גוסט. תורידו את ה-VPN שלהם, תיכנסו לנטפליקס, תשנו למדינה אחרת ותקבלו תכנים חדשים וישנים שהם לא מציגים לנו, ובגלל זה אתם חוזרים כל ערב לערוץ 12 וצופים באסי עזר ורותם סלע מדברים על עצמם בזמן שהם צריכים לדבר עם מתמודדים על המתמודדים בתחרות שירה. בנוסף תקבלו אנונימיות מוחלטת באינטרנט והגנה על הפרטים שלכם ותוכלו לגלוש איפה שרק תרצו בביטחה. כן, גם בכל מיני אתרים שבהם אפשר לראות את קרדי בי בחיים הקודמים שלה, לפני שהיא הפכה לדמות פוליטית והתחילה להתלבש צנוע כמו בת של מלך, וכל זה מבלי שהתלבשו לכם על המחשב בכל מיני פרסומות מלוכלכות של גרושות מבוגרות מרעננה שמחפשות להכיר אותך בשיחות אונליין. אתם מקבלים כאלה, נכון? כבר נפלתם ברשת והתאהבתם בגרושה מבוגרת שחולבת ממכם כספים בצ'אט אונליין ועכשיו אתם רוצים לקנות? מה קרה? מה אני כותב? כבר נפלתם ברשת והתאהבתם בגרושה מבוגרת שחולבת ממכם כספים בצ'אט אונליין ועכשיו אתם רוצים לקנות לה מתנה? למה לא, אני אומר? גם קניות אונליין אפשר למצוא בזול יותר דרך ה-VPN של סייבר גוסט. תשנו למדינה אחרת ואולי תגלו שהפריטים שם עולים פחות. יש 100 מדינות לבחירה, אז תוכלו להשוות מחירים לבד לסייבר גוסט. יש מעל ל-38 מיליון יוזרים והוא מומלץ על ידי אתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם.
מנוי אחד עובד על 7 מכשירים במקביל. תלחצו על הלינק בתיאור למטה ותקבלו מחיר של קיסרים. $2 זה 8 שקלים בחודש, כי אנחנו בעד הוזלת יוקר המחיה, פלוס 45 ימים לבחון את המוצר, כי אין לנו מה להסתיר. מעבר לזה, אני רוצה גם להזכיר לכם שפתחתי פטרון, ולשם יעלו כל הקטעים הישנים, כמו חרה על הטיק טוק. טוב ששאלתם, הפודקאסט אוכל את הראש הישן, וגם בקרוב אוכל את הראש החדש. אשמח אם תבואו לשם, תתמכו בעשייה שלי ותזמינו אותי לצ'ייסר, או בירה, או צ'ייסר ובירה. ואם תראו אותי ברחוב, תגידו לי שהזמנתם אותי ואני אזמין אתכם בחזרה. בואו נתקשקש. מקווה שנהנתם גם הפעם מהתוכן. אם אתם לא עוקבים, תעקבו, תעשו לייק ותגיבו מה אתם חושבים על הפרק, למען הגדלת האלגוריתם כמובן. ואולי תצפו בעוד פרק. שמתי לכם פה או פה או פה או פה, המלצה שלי. בואו.